המקום האמיתי, אז אם אתם איתי, אם אתם איתי, זה זמן להשתחרר מכל הבלגן, נקפיץ את השכונה, נרים את הבניין, לא מפחד לעוף, אז אם את בעניין, אקח אותך איתי ביחד, לא חשוב לאן, זה זמן להשתחרר מכל הבלגן, נקפיץ את השכונה, נרים את הבניין, לא מפחד לעוף, אז אם את בעניין, אקח אותך איתי ביחד, לא חשוב לאן, והם שרים איתי שלי וכל החבר'ה איתי שחלומות הופכים להיות סיפור אמיתי וכולם בג'ננה כי אין לי מה לחשוש אם החיים זה מסיבה די.ג'יי תן בראש זה המקום שלי זה זמן להשתחרר מכל הבלגן, נקפיץ את השכונה, נרים את הבניין, לא מפחד לעוף, אז אם את בעניין, אקח אותך איתי ביחד, לא חשוב לאן, זה זמן להשתחרר מכל הבלגן, נקפיץ את השכונה, נרים את הבניין, לא מפחד לעוף, אז אם את בעניין, אקח אותך איתי ביחד, לא חשוב לאן, והם שרים איתי זה זמן להשתחרר מכל הבלגן, נקפיץ את השכונה, נרים את הבניין, לא מפחד לעוף, אז אם את בעניין, אקח אותך איתי ביחד, לא חשוב לאן